אנחנו עדיין דוחפים אותה לקיר, יכול להיות. יכול להיות. מבינה? ואת יכול להיות שאין לך בחירה חופשית, שאת סתם רובוט. אחת ההוכחות לקחת שאת רובוט, זו עובדה שאת עושה דברים שאת לא רוצה לעשות. אבל לא כל דבר אני לא... מה אמרתי? לא. אני אומר, יכול להיות שאת רובוט. רובוט. למרות שאם את חותכת את עצמך חיווי דם, זה לא אומר שאת בן אדם, אולי את רובוט, את יודעת. כי בסרטים בודקים אם חותכים ואיזה רובוט, כאילו, אם יורד דם זה בן אדם, אם לא זה רובוט. אבל יכול מאוד להיות שאת רובוט. למרות שאם מוקצים אותך חיווי דם, אף על פי כן את רובוט. אחת תוכחות שאת רובוט, זה שאת עושה דברים שאת לא רוצה לעשות. איך יכול להיות שבן אדם יעשה דברים, שמישהו בעל בחירה יעשה דברים שהוא לא רוצה לעשות? לא הגיוני. לכן מסתבר לומר שאת רובוט, זה תשובה אפשרית אחת, את הבנת? כן, הבנתי. מה הבנת? כשבן אדם עושה דברים שהוא לא רוצה לעשות, אז הוא רובוט. מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? שרובוט אין לו בחירה. נכון. אין לו בחירה, ובן אדם יש לו בחירה. ומה זה בחירה? שאתה עושה את מה שאתה רוצה. כן. אם אתה עושה את מה שאתה לא רוצה, זה בחירה? אוקיי, okay, עכשיו את הרגשת שעשית את מה שעשית, שאת אומרת שלא רצית לעשות, הרגשת שאת יכולה לבחור לעשות אחרת? אז זה שלא בדקתי, לא בדקתי לגמרי את המחויב שלי לפני שפעלתי. כאילו, זה היה ברור לי שאני לא רוצה לעשות, התמעמדתי... במאה אחוז ברור לך. זה היה ברור לי במאה אחוז, והתמעמדתי וסחפתי את זה, אבל לא הצלחתי להגיע למחויב של זה, ופשוט לנסות לבדוק אותו. לבדוק, לא הצלחתי להגיע לבדיקה העמוקה יותר. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש... כמו שאתה מלמד אותנו, כאילו, זה כשאני עושה משהו, אז אני אשאל למה אני עושה אותו, למה אני רוצה לעשות אותו, או מה מניע אותי לעשות את זה, ולא עשיתי את הבדיקה הזאת, ופעלתי... רגע, אז את בטוחה שעשית משהו שלא רצית, אבל לא הבנתי. אני בטוחה שעשיתי משהו שלא רציתי. של 100% לא רצית, ועשית אותו. כן. אז בעצם את בטוחה שאת רובוט. כן? אבל... רגע, כן? לא בטוחה, לא, אני לא רובוט. אבל איך יכול להיות? אבל את עשית דבר בלי נגד רצונך. יכול להיות שבן אדם שיש לו בחירה חופשית עושה משהו שהוא לא רוצה לעשות, זה הגיוני. הוא עושה משהו שאת לא רוצה לעשות. כן, אבל אם הייתי למשל, היה לי את השכל באותו רגע לבדוק אם זה מחויב ולמה אני עושה, ולעשות בדיקה של כמה דקות, אז יכול להיות שמה? יכול להיות שלא הייתי עושה את הפעולה הזאת. ואוקיי, אז בסוף כשעשית, יכולת לעשות אחרת או לא? באותו רגע הרגשתי שבכל זאת, למרות שאני לא רוצה לעשות, בכל זאת אין לי... אין לי אפשרות לבחור. כאילו הרגשת שאת חייבת לעשות משהו שאת לא רוצה. כן. זה בעצם להרגיש את רובוט, שאין לך בחירה. נגיד שעכשיו יש אש, בסדר? לוקחים את העד שלך ומקרבים אותה לאש. שאת רוצה שאת תיכנס לאש? לא. לא, עכשיו אם זה היה תלוי בך, היית מכניסה את היד לאש? לא. לא, אבל אם מישהו תופס לך את היד, הוא מכניס לך את היד לאש, אז את סובלת. אבל איך את יודעת שזה לא רצונך? כי את לא רוצה, ובכל זאת זה קורה. נכון. למה? כי אין לך בחירה. לוקחים לך את הבחירה על היד, תופסים ושמים באש. אין לך בחירה. זאת אומרת, שאת בעצם אומרת שחווית, שכופים עלייך לעשות משהו. זה מה שאת אומרת, לא? כן. אבל מי זה שכופה עלייך? זה יודע. זה אני עצמי שכופה על עצמי. אני עצמי כופה על עצמי? כן. אז את יכולה אז לעשות כי אחרת. כי אף אחד לא כופה עלייך. אז את יכולה, לא. הייתה איזושהי סיטואציה. אף אחד לא כופה עלייך, אז למה עשית את זה? אבל לא רצית, אבל אמרת שלא רצית. נכון. אז למה עשית את זה אם לא רצית? כי אין לי איזשהו מחויב שאני צריכה לעשות את זה. מה? את רצית לעשות את זה? אני לא רוצה את זה.
אז עשית משהו שלא רצית? ב-100% לא רציתי לעשות. אז עשית משהו שלא רצית? כן. אז זה אומר שעשית בלי בחירה. זה אומר שאין לך בחירה חופשית. זאת אומרת שאם אני מאמין למה שאת אומרת, אז אני אמור להתעלם ממך מעכשיו, כעת רובוט, כי למה אני אתייחס לרובוט? זאת אומרת שאם אני אאמין לסיפור שלך, אז בעצם את, יש לך הוכחה שאת רובוט, זאת אומרת, אני הוכיח לך שאני רובוט, הנה משהו שמאה אחוז לא רציתי ועשיתי בכל זאת. אני אגיד לך למה עשיתי בכל זאת. את רצית לעשות? לא רציתי לעשות. אז למה עשית? כי הרגשתי שאני צריכה לעשות את זה. כי הרגשתי שאחרי זה יש לזה איזה מחיר שאולי אני לא רוצה להרגיש אותו, לחוש אותו. אם? אם אני לא אעשה, אם אני אלך כאילו עם האמת שלי. אז את רצית לעשות את הפעולה או לא? לא הבנתי. אני לא רצית. בכלל לא רצית? לא, אני לא רציתי. בכלל. לא בטוחה שלא רציתי. לא הבנתי. אני אולי לא בטוחה שלא רציתי. מה זאת אומרת? לעשות את זה. את רצית או לא רצית? אני לא מבין מה את אומרת. רצית לעשות את הפעולה או לא רצית? אני לא רצית. אז איך עשית כזה דבר? את לא רצית לעשות את הפעולה. את לא רצית לעשות את הפעולה? אני לא רציתי לעשות את הפעולה. ולא היה אכפת לך מהמחיר שתשלמי אחר כך אם לא תעשי אותה? אבל כן היה אכפת לי מהמחיר, אולי בגלל זה. אז את רצית או לא רצית? אבל שתי דברים, כאילו... אני רואה, את רואה. אני לא רואה, כן. אוקיי. כאילו שתי דברים. אני לא רציתי לעשות. לא רציתי. לא רציתי, וידעתי שזה האמת. שאני לא צריכה לעשות ואני לא חייבת לעשות. היית בטוחה בזה. ואף אחד לא יכול לקפות עליי לעשות את זה. ובכל זאת עשיתי. או אפילו כשכבר עשיתי וכבר ראיתי וכבר דיברתי וכבר אמרתי, אחרי זה בבדיקה שלי אני אומרת, למה אני אומרת את מה שאני לא צריכה להגיד, או דברים שאני לא באמת מתכוונת אליהם. אז למה את אומרת את זה באמת? כנראה שאין לך בחירה, אולי את רובוט. את לא שולטת על מעשייך כנראה. יכול להיות. אבל לא בכל המקרים. אדם רובוט, יכול להיות שהוא יום רובוט, יום לא רובוט. לא, אבל אני עושה הרבה דברים שאני גם שימה איתם. אז מה, כאילו יש שפיות זמנית? לא, בסדר, לפעמים הרובוט שלם מה שהוא עושה ולפעמים לא. אבל מישהו שעושה משהו, אני לא יודע, מישהו שעושה משהו שהוא בכלל לא רצה לעשות את זה, זה אומר שאין לו בחירה חופשית, כאילו, את יודעת. אז את זה לא את. יכול להיות כזה דבר. אחרי זה אני משלמת על זה מחיר רגשי קשה, כי אני מרגישה... על מה את משלמת מחיר רגשי קשה? כי אני מרגישה שאני לא הולכת עם האמת שלי. אבל את לא יכולה ללכת עם האמת שלך, כי את רובוט, זה לא תלוי בך. אבל אם הייתי רובוט, לא הייתה לי בחירה בכלל לא לרצות לעשות את זה. אולי באמת אין לך בחירה בכלל. יכול להיות שבאמת אין לך בחירה בכלל? אבל זה יכול להיות, את סתם רק חושבת שיש לך בחירה. יכול להיות. שמה, שאני רובוט? כן, יכול להיות שאת רובוט ושאין לך בכלל בחירה, ושאת רק חושבת לפעמים שיש לך בחירה למרות שאין לך. יכול להיות? לא יכול להיות? לא. למה? אולי כן. כי הרבה פעמים אני מרגישה שאני עושה גם המון דברים. וזה הוכחה שאת לא רובוט. אני לא עושה דברים שאני לא רוצה. וזה הוכחה שאת לא רובוט. לא יכול להיות כאילו שיש מצבים מסוימים. איך את יכולה לדעת אם את רובוט או לא? יש רק דרך אחת. אם את מסוגלת לעשות תמיד את מה שאת רוצה, זה סיכוי סביר שאת לא רובוט. אבל אם את לפעמים עושה דברים שאת לא רוצה, זה הוכחה שאת רובוט. זאת אומרת שבאמת באמת לא רצית לעשות את זה, כל כולך לא רצית, שאף פי כן עשית, כמו להכניס את היד לאש לא רצית, באותו מידה. אני לא רציתי, אבל
אני לא רציתי, והייתי בטוחה ב-100% שאני לא רוצה לעשות את זה, אבל ישב אצלי במוח איזה מחולה. בטוחה שעשית את מה, את בטוחה שעשית את מה שעשית? בטוחה שעשית פעולה? הבטוחה שעשית את מה שאת חושבת שעשית? אולי, יכול להיות עוד אפשרות, אגב, שאת לא רצית לעשות, ואת באמת לא עשית את מה שלא רצית, ואת רק חושבת שעשית את זה. לפעמים, את נגיד לא רוצה לעשות משהו, ואת לא עושה אותו, ואז בלילה נגיד שאת חולמת חלום, את חולמת שעשית את זה, אבל לא באמת עשית את זה. ואז יכול להיות שהתערבב לך חלום עם המציאות, ואת חושבת שעשית למרות שלא עשית. גם יכול להיות. יכול להיות שאת לא רצית ולא עשית, את רק חושבת שעשית, אולי חלמת שעשית. יכול להיות. עכשיו, לא רק שאני רובוט, אני גם לא שפויה, כאילו. לא, זאת לא, אבל במקרה הזה את בן אדם. כי במקרה הזה זה אומר שלא רצית, ובמציאות לא עשית, אבל את רק חלמת שעשית. אני לא מבינה מה אתה אומר. את בטוחה שעשית את מה שאת חושבת שעשית? אולי רק חלמת את זה בחלום, את בטוחה שזה קרה במציאות? נשאר אותה, את בטוחה שזה קרה במציאות? את בטוחה שעשית את הפעולה? תגידי או שכן או שלא, מה מסובך? תגידי כן או לא? אולי חלמת את זה, אולי זה לא קרה? לא, עשיתי את זה. אוקיי, בטוחה שעשית את זה? כן. אוקיי, יש עוד אפשרות נוספת. אם את בטוחה שעשית את זה, אז מאוד יכול להיות שאת עשית את זה, אבל את, לא באמת לא רצית את זה, את רק חשבת שלא רצית את זה. יכול להיות שאולי גם כן רצית את זה. כי אם את בטוחה שלא רצית את זה, אבל בטוחה שעשית את זה, אז את בטוחה שאין לך בחירה. אז אולי יכול להיות שאת כן רצית לעשות את זה, ואולי עכשיו את אומרת שלא רצית. אבל זה יכול להיות. לא, אני גם אתמול לא רציתי. באמת? אני לא רציתי, כל כך לא רציתי, כן, כמה לא רציתי, ובדיוק כמו שלא רציתי, ככה עשיתי. בדיוק. אותה כמות, כן. אותה כמות? כן, אותו דבר, ממש. ממש אותו דבר? לדעתי כן. בדיוק ממש אותו דבר או ממש אותו דבר? ממש. או כמעט אותו דבר? ממש. אז למה עשית בכל זאת? מה הגעת? אבל יש לפעמים כל מיני מחויבים. למה עשית את זה? רגע, יש לפעמים כל מיני מחויבים שאתה... איפה יש מחויבים? לי. אה, לא. אצלי, בראש שלי. נו? שאני לא יודעת איך להיגוע בהם, אני לא יודעת איך להתקרב אליהם. איך זה קשור לעניין? כי זה מבחינתי היה אתמול מחויב שלא היה לי גישה אליו. לא היה לי דרך... כן, לא זה. מה זאת אומרת? אני אמרתי לסרב שש... נו? שכאילו לפני שעשיתי את הפעולה הזאת הייתי צריכה אולי להתקשר אליך, שתסדר לי קצת הראש בדולי. אבל קודם כל תבדקי בתוכך, את רצית לעשות את זה או לא רצית לעשות את זה. איך אני יכולה להגיד שרציתי לעשות את זה כשכל כך לא רציתי לעשות את זה? מה יכול להיות? איזה תשובה עוד אפשרית יש? איזה עוד תשובה אפשרית יש? אם עכשיו הביאו לך הרבה מאוד כסף, את תמשיכי ללכת לעבוד? לא. אוקיי, את לא רוצה לעבוד? לא. אז למה את עובדת? כי אני עדיין חושבת ש... את רוצה, את אוהבת את העבודה? את אוהבת את העבודה? את העבודה שלי? אני אוהבת אותה, כן. אם ייתנו לך הרבה מאוד כסף, את תמשיכי לעבוד? שכן. לפני שתי אמרת שלא. לא, אבל... פחות. קצת, פחות, כן. פחות, יפה. ככה רק בשביל ליהנות ממה שעושה. בסדר, כמה שעות ביום תעבדי, אם יהיה לך הרבה מאוד כסף, כמה שעות בשבוע תעבדי, או בחודש? אולי שעתיים, שלוש ביום. כל כך הרבה כסף, את עובדת שעתיים, שלוש ביום? לא, זה בגלל שאני אוהבת כמו שאני עושה, כאילו. שעתיים, שלוש ביום, כל יום לעבוד שעתיים, שלוש ביום, יש לך כל כך הרבה כסף? ברור. יש לך כל כך הרבה כסף, שעתיים שלוש בשבוע אולי תעבדי. מה תטיילי, את תסתובבי? מה יש לך לעבוד? מה יש לך באמת כיף לך שעתיים שלוש ביום לעבוד? אוקיי, נגיד שתעבדי שעתיים שלוש ביום, כמה את עובדת כיום? שעתיים שלוש. לא, ברצינות, ברצינות. ואם יהיה לך 100 מיליון, 10 מיליארד יהיה לך, עדיין תעבדי כל יום שלוש שעות. זאת באמת האמת.
חושבת שכן, ליאל, אני חושבת שכן, כאילו מה, מה זה ייתן לי? אז יש לי מיליאר, מה זה ייתן לי? אבל למה לעבוד? כי... למה קודם ששאלת אותך אם יהיה לך הרבה כסף אמרת שלא תעבדי, פתאום החלטת שכן תעבדי? לא, נזכרתי שגם יש לי מקצוע שאני אוהבת אותו, אז חבל לי לפספס. את הבית שלך את מנקה לפעמים? תמיד. אוקיי. אם היה לך הרבה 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 מאוד כסף, וגם היית ממשיכה לנקות הבית? לא. מה היית עושה? מביאה מישהי שתנקי. למה שאת לא תנקי? את לא אוהבת לנקות? את לא רוצה לנקות הבית? את רוצה לנקות הבית או לא רוצה לנקות הבית? אם אני רוצה, בדרך כלל... זה עושה לך טוב לנקות את הבית? לא שהבית נקי. אם שהבית נקי זה עושה לך טוב, אבל לנקות את הבית זה עושה לך טוב? לא. אוקיי, את רוצה להרגיש טוב או להרגיש רע? להרגיש טוב. אוקיי, ולנקות הבית עושה לך רע, נכון? כן. אז למה את מנקה את הבית? איך יכול להיות שאת בטוחה שאת לא רוצה לנקות את הבית? הניקיון עצמו עושה לך טוב? לנקות כאילו עושה לך טוב? אז למה מנקה את הבית? כי אני חייבת. חייבת? זאת אומרת, אבל את לא רוצה. איך את עושה משהו שאת לא רוצה? לא יודעת, איך יכול להיות שאת עושה משהו שאת לא רוצה? מה התשובה? התשובה היא שאת גם רוצה וגם לא רוצה. יש לך צמצום, את חיה בתחושת צמצום, ואת צריכה לבחור, אני גם רוצה וגם לא רוצה. את גם רוצה לעשות את הפעולה, את גם לא רוצה לעשות את הפעולה, אבל את גם כן רוצה לעשות את הפעולה. אף אחד לא עושה שום דבר נגד רצונו באופן מוחלט. אם אתה באופן מוחלט לא רוצה לעשות את הדבר, אתה באמת לא תעשה אותו. לא משנה, גם אם לא היית רוצה שאת תיכנס לאש, לא יכולים להכניס לך את לאש, אבל זה כבר נושא אחר. אז ברמת העיקרון, בהנחה שיש לך בחירה חופשית, אז אם באמת יותר היית לא רוצה לעשות את הפעולה מאשר רוצה, לא היית עושה. זאת אומרת שאת יותר רצית לעשות את הפעולה מאשר לא רצית. וגם אם את תגידי עד מחר שלא, לא רציתי, לא רציתי, אין, לא רציתי, עשית. מה ההוכחה? זאת אומרת שרציתי. כן, שיותר רצית ולא רצית. ומה ההוכחה? ומה ההוכחה שזה לא באופן שווה? מה ההוכחה שזה לא שרצית ולא רצית באופן שווה? כי את אומרת, כמו שלא רציתי, ככה עשיתי. מה ההוכחה שזה לא באופן שווה? כי אם זה באופן שווה, זה נשאר בברירת מחדל שלו. בברירת מחדל הייתה לא לעשות, ובכל זאת עשית, זה אומר שהיה יותר כוח בלעשות מאשר לא לעשות. מבינה? עכשיו השאלה היא, זה למה את מתכחשת לזה שרצית? זו השאלה. או שגם רצית. זה שרצית, זה ברור. עכשיו השאלה היא, למה את מתכחשת לכך שגם רצית? תחשבי על זה, למה את מתכחשת, מתביישת להגיד, כן, גם רציתי לעשות את זה. אולי כי לא נעים לך אם זה שרצית לעשות את זה, לא נעים לך עם המניעים, לא נעים לך עם הסיבות. זאת אומרת, לא, אני מתביישת להגיד שרציתי. יש מושג שנקרא ציקה קדרה. את יודעת מה זה ציקה קדרה? מה זה ציקה קדרה, אתה יודע? מה זה ציקה קדרה, אתה יודע? אה? היה פסולת שנאמר. אבל באיזה הקשר זה נאמר? בת מלכה. בת מלכה שהולכת, בת מלך שהולכת ברחוב, אוקיי? והיא מריחה ריח של ציקה קדרה. מה זה ציקה קדרה? שאריות של האוכל. באיזה בית, והיא רוצה לאכול את זה עכשיו, איך שאומרים, אוי לה אם תאמר, ואוי לה אם לא תאמר, אם היא תגיד שהיא רוצה לאכול את זה, זה פדיחה, כאילו, זה בת מלך, זה מה שהיא רוצה לאכול, ואם היא תגיד, ואם לא תגיד שהיא רוצה לאכול את זה, גם בהלך עליה, כי היא רוצה לאכול את זה. וזה בעיה רצינית. רבי נחמן מסביר על זה בהקשר של בריאת העולם. הוא מסביר שבבית מסוים אלוהים לא באמת צריך אותך, אבל בבית שני הוא מאוד צריך אותך. זה פה בעיה רצינית, כי אם הוא יגיד אני צריך אותך, זה אלוהים אתה, אם הוא יגיד אני לא צריך אותך, אז גם כן הוא בבעיה, כי הוא רוצה שתהיה קיים. יש פה בעיה. אבל צריך להגיד את האמת. אז מה האמת? אלוהים צריך אותך או לא צריך? גם צריך וגם לא צריך. גם רק צריך אותך וגם רק לא צריך אותך.
זה משהו מסובך, אבל בכל מקרה, בשורה התחתונה, עדיף שתתחילי להגיד את האמת. תגידי גם רציתי, גם לא רציתי. תגידי את האמת על מה שיהיה. הבנו את הנושא? עכשיו, ברמה הלוגית גם לא יכול להיות שרק לא רצית, כי ברמה הלוגית אי אפשר לא לרצות משהו ב-100%. כשאת אומרת, אני לא רציתי, לא רציתי, אם יש אותך, למה לא רצית, כי ככה וככה, ולמה זה כי ככה וככה, בסוף תראי שאין לך, שזה... גם להגיד, אני ב-100% לא רציתי לעשות משהו, גם זה שקר, כי אי אפשר ב-100% לא לרצות משהו. למה? כי שום דבר לא מחויב. להגיד 100% לא רציתי, זה בעצם להגיד, הייתי בטוחה ב-100% שזה רע. ואין משהו שאתה יכולה להגיד ב-100% הייתי בטוחה שזה רע, כי אי אפשר להיות בטוח. טכנית, המוח שלך לא יכול ב-100% לא לרצות משהו. כי יש גם, כי את לא יכולה להיות בטוחה שאת לא רוצה. עצם זה שאת יודעת שאת לא רוצה את זה, זה אומר שאת גם רוצה את זה. אם היית רק לא רוצה את זה, גם מה המשמעות לא רוצה את זה? אני חושב שזה כבר הייתי מדייקת שזה. כן, אבל ברמה הטכנית גם אי אפשר, אני אתן לך דוגמה, אני אגיד, למה לא רצית? כי מה שאמרת פה... למה לא רצית לעשות את הפעולה? למה לא רצית לעשות את הפעולה? כי התביישתי מעצמי לרצות את זה. ולמה אכפת לך שהתביישת מעצמך? לא, זאת מסבירה לי למה לא אמרת שכן רצית. אבל למה לא רצית? למה לא רציתי לעשות את הפעולה?